ואני לא יכול שלא לפתוח ולהגיד שאני מרגיש כמו כולם את ההתרגשות ואת התחושה של המבצע ההיסטורי הזה. כל האנשים שמסביבך כאן מתרוצצים, שאת כולם מניעה בעצם אותה תחושה של מבצע הצלה. השניים על ידו. הכל נעשה פה ברגע האחרון. למה? מפני שעד שאישרו את הפעולה, זה היה כבר סגירת המשרדים, המורדים עומדים ממש מול השער, כל אחד פוחד, והסידורים האחרונים התחלנו אותם רק הבוקר. עד הרגע שאתם הגעתם, עוד לא גמרנו את כל הסידורים. אנחנו עובדים תוך כדי עשיית הסידורים. שהוא רואה מה? טלוויזיה, בובה, הכל. טלוויזיה? כן. הבנתי. שמיר, מה אתה אומר על היום הזה, לרגע הזה? יום גדול, יום שמח. אנחנו סוגרים מעגל, מסיימים היום את המבצע הגדול
מבצע משה, שהחל לפני שנים על ידי מדינת ישראל, כדי להביא לארץ ישראל את השבט הפלאשי, יהודי אתיופיה, שחיכו במשך שנים רבות, שציפו לרגע הזה, שבו התקבלו בזרועות פתוחות על ידי ממשלת ישראל, על אדמת ישראל. ברוך השם, כל הכבוד. אין באשר. כמה זמן עליי לא יודע? 3 שנים. 3 שנים? כן.